ברוכים הבאים לחוות פטורה. אנחנו נמצאים עכשיו במרכז הכרם הנבלי, זה הכרם הוותיק של המשק. בעצם סבא שלי הגיע לכאן בשנת 56 לשדה משה. בשנת 76 הוא הגיע לגבעה הזאתי, הוא היה מהיהודים הראשונים שהתחילו לגדל זיתים בעצמו. בכרם פטורה אנחנו מגדלים 4 סוגים שונים של זיתים. ברנע, שהוא פיתוח ישראלי, פיקואל, שהוא זן ספרדי, נבלי, שזה הזן הוותיק ביותר שלנו. נבלי מלשון נבלוס, משכם, זן שלא עבר שום שינוי. לכן הוא באמת נותן מעט מאוד זיתים, אבל הטעם שלו זה משהו נדיר שאת לא תמצאי בשום מקום. וקורטינה, שקורטינה זה זן איטלקי, הוא החזק ביותר. כל אחד מהזנים זה בעצם מייצר עוצמה אחרת של טעם עבור המשתמש. מה המשמעות של בוטיק מבחינת המשפחה? דבר ראשון, כל מוצר שעובר כאן במשק זה מוצר שהוא עובר תחת ידינו, ידיי או ידי אחרים במשפחה. הבקרת איכות הזאת היא הטובה ביותר, כי למעשה אנחנו יודעים שזה המוצר שמייצג אותנו החוצה. בוטיקי זה בעצם אומר שהכמות היא קטנה מאוד ומחייבת אותנו להוציא את המוצר הטוב ביותר. דבר ראשון, בשביל לטעום שמן באמת, הדרך הטובה ביותר היא פשוט לפתוח את הבקבוק, להרגיש אותו על הלשון, להרגיש איך הוא משפיע בחך. מה שאני יכול להגיד לך בטוח, שלקראת שתיית אלכוהול זה אחלה דרך להכין את עצמך. כאן הבאתי לך את השמני זית ראשון המסיק, זאת אומרת שמני זית שממש לפני כמה ימים נכבשו. הבאתי כאן 3 זנים כדי שתוכלי להרגיש את ההבדלים בטעם ולראות באמת מה את אוהבת, מה מתאים לך. אנחנו יכולים לראות את הברנע שהוא זן יותר בהיר, זיתים שנמסקו שהם היו שחורים ולכן השמן קיבל צבע יותר צהוב. יש את הקורטינה, שזה הזן האיטלקי שהוא העוצמתי יותר. זה הנבלי. זה שמן זית שאת מקבלת אותו ממש, כאילו את הראשונה לטעום אותו. זה שמן זית מיום חמישי האחרון, בעצם 3 ימים רק בבקבוק, ואפשר לראות שזה ראשון המסיק בהתגלמותו, שמן זית שלא שקע אפילו קצת, מאוד מאוד צמיח, צבע מאוד מאוד חזק, ככה גם יהיה הטעם שלו וככה גם יהיה הריח שלו. זה נשמע רומנטי מדי לפעמים, שאני מתבייש להגיד את זה, אבל זה באמת אהבה צרופה. אני אוהב את זה, אני חי את זה, אני אוהב את הריחות האלה, אני אוהב לגעת באדמה, ואני אוהב להיות כאן. וזה בעצם מה שמביא אותי שנה אחר שנה למסוק זיתים, להמשיך לייצר מוצרים. לא רואים איזה רווחים הכי גדולים, אבל גם לא מתבכיינים. אני עושה את זה מתוך אהבה, ואני עומד מאחורי המוצרים האלה, ואני רואה קהל לקוחות שהולך וגדל גם בארץ וגם בחו"ל, וזה מה שנותן לנו את הכוח להמשיך.